מה קורה ברביזה? אנחנו בסרטון חדש של רובלוקס. טוב, אולי תכנס משחק אחר, זה פרק 37 48 98 שמשחקים במיינקראפט. משחקים במיינקראפט היום. כמו שאתם יודעים, שמעתי שהרבה רוצים לבוא. וגם כן, אני צרוד כמו שאתם שומעים. אז אל תדבר יותר מדי. כן, דן המלך. צודק. ברגע, אני יכול לעוף בשמיים. ואף אחד לא יגיע אליך בחיים. תעשה סוס בשמיים. אני לא יכול. הסוס פשוט ירד למטה, לא הבנת? בוא נלך לכאן, למגדל הזה. למגדל? למגרש כדורגל. לא. אוי, למגדל אייפל. למגדל אייפל. אם היית תרחב על סוס, כי זה מרגיש איתי. לא משנה לי כלום. אני מהמגדל אייפל. שמת לב שכל הבניינים כמעט גבוהים מבניין אייפל? הוא לא הכי גבוה. אולי תשבור את כל מגדל אייפל. תסתכל, אני במגדל אייפל. יש שם אנשים, תראה, יש שם אנשים, קפוץ. אני על המגדל אייפל, אתה רוצה? קפוץ ממנו, יש שם אנשים. שמשחקים כדורגל. אני אפריע להם קצת. זרוק עליהם משהו. זרוק עליהם סוס. תבנה בית. יש כאן דבר. אולי... מה תעשה? תהרוס להם את המגרש. אני לא רוצה לה. יש די. תהרוס את הדבר. בוא נראה מה יש שם. אבל יש דבר. מה? מה אתה מבזבז? תהרוס להם את הכל. תנסה להרוס את הדבר, אני רק אומרת. אולי אני ארוס את האיש הזה. הוא נפל. אנחנו גאונים. טוב, אתם שומעים שהיה לי צרוד, נכון? כן, אתם שומעים שהוא צרוד. ודרך אגב, השם המשפחה שלי אורל, השם המשפחה שלי זה גיולה, והשם שלי זה אורל. אורל גיולה. רגע, בוא לעננים, תלך לעננים. ללכת לעננים, סבבה. אולי הוא לא ינשור והוא ימות. רגע, מה זה? אתה יכול לבנות משהו. אולי תבנה בית. טוב, יאללה, תעלה לעננים. דן, אולי תבנה בית בחלל, בשמיים. כן, דן, אני לא יכול. על העננים. הנה, זה של הרבה. על העננים. שום מה זה בית התור? חייב לראות את בית התור. יש שם צהוב כזה. כן, אתה עולה לעננים. זה לא צהוב, זה שמש. כן, אתה עולה לעננים. רגע, תעלה למעלה עכשיו. עכשיו אתה צריך לעלות למעלה. זה לא נותן לי. לך לצד עוד. כי הגעת כבר לסוף שלך. מה זה, יש שם עונה חדש. תרד למטה, אז יהיה מצחיק. תפיל את עצמך. די, תפיל. מה? איך אתה שרדת את זה? איך? אני שרד כל דבר. כן, לא יכול למות את המשחק הזה. אני יודע את זה, יש לי אותה. שמה מכונית. שמתי מכונית כבר. אתה יודע שאתה מבזבז עצים. אז תחצוב. יש לי טובה. טבע. למה לא לקחת את ה...
זה מביא לך מלא כסף, אני כבר יודע את מה, זה. למה לא קיבלתי כסף? הוא קיבל כסף. הוא לא, זה עדיין טוב. זה לא. תעלה לקומה שנייה. קומה שלישית. מה לא? כן. אומייגאד, יש כאן. אף אחד... אפשר, מה זה המשחק הזה? זה לא כזה גבוה. למה יש כאן אישה? יש עליו תיבה, ולמה לא לקחת זה את התיבה? אצטדיון. זה אצטדיון. תזרוק עליהם, תזרוק עליהם. זה אצטדיון, אתה יודע. תזרוק סוס. תעלה על סוס, סתם, בשבילי. טוב, אני אעלה. תזרוק עליהם סוס אבל. רגע, אני רוצה לראות שאתה רוכב על סוס. אני לא רוכב. למה? כן, לא יודע למה. למה אתה מבזבז סתם עצים? אתה מבזבז עצים. אני אחסום לאיש הזה. אתה מעבר גם פה וגם פה. גם פה. בוא! הוא יכול לעוף, לא ידעתי. הוא יכול לקפוץ מעל זה. לא הבנת? אז תעשה את זה כזה גבוה שהוא לא יכול לקפוץ. אבל הוא יכול... אשכרה אתה נוסע. את תדרוס מישהו. אי אפשר. הרכב הזה נגד לשבירה. אתה לוקח את האיש הזה. איש? אל תעבור בכביש, אתה לא יודע מה קורה לך. בי. פשוט נמשך לדרכו, לא אכפת לי מהרכב. אתה, תעלוג אותו, הוא נמשך בדרכו. הוא לא יכול. הוא פשוט לא... בוא נלך לקומה האחרונה. לא, בוא תלך לנו. שם, למטה. אולי תהרוס את הקומה הזאת. תהרוס, לא לבנות. תהרוס את הבית שלך, איזה מתעצבן עליך. what the fuck, איזה בית יפה. כנס אליו. אני יכול. שברת חצי מהבית. אולי תלך לים, תשחה שם קצת. אני הולך. מישהו חנה פה והלך לים. נו, לא רק אתה הולך. אתם תפגוש עוד מישהו. היי, למה זה מרגיש איתי? תחפור את זה, תשבור. עושה. אולי תראה בית באמצע הים. אני לא יכול. נכון, אני יכול. בוא נבנה רצפה. בוא נבנה אבל בית קטן. כן, זה רק שלך. אני יכול לנסות לבנות אותו. תבנה גם קומה שנייה. תסבור את זה. תסבור גם את זה. זה ליד החוף. תבנה את זה מחוץ לחוף. אבל לא כאן בחוף. כן, בחוף. לא בחוף. בחוף זה מגניב, נכון? נכון, תעשה אותו יותר ארוך, יותר עבה. ככה, זה מה שאתה עושה עכשיו. עושה אותו עבה. מה רגע? לא טוב. יש לך מספיק עצים, יש לך 235. 231. שהשתמשתי רגע עצים. היי, שבור את האש. שקל. יש לך הרבה כסף, אתה יכול לקנות ממש הרבה דברים. לא ממש הרבה דברים, הוא לא עשיר. יש לו פחות מ100,000 כסף. אבל הוא עשיר, אני אומר לך. יש לו רק 1,000. 1,000 זה הרבה. ועכשיו נתנו לו 100 שקל, ו1,000 קוראים 100 זה הרבה. בוא נתקן את המשחק. לא. אתם יודעים, מתכנן לבנות בית, זה מה שאמרנו. כאילו...
תקלו, קבע כאן הנה. אייל בתוך מים, אחי. קרה. אולי תבנה להם חווה של חיות שיעשו לך חלב. למה בזבזת את זה? גם את זה? לא, שמור. אתה בונה כאן מגדל. מה עשית? מה אתה עושה? מה אתה עושה? תגיד. זהו, עכשיו תבנה קומה. מה זה? בזבזת! אולי תיקח עצים, אולי תשבור את העץ ותיקח לא, אבל תעשה קירות. אני לא יכול! תלחץ על כלום, תלחץ על משהו מהשלוש האלו כלום. עכשיו תנסה לשבור עץ, לא מבין לי. לשבור עץ. לא. תנסה לשבור עץ, אני רוצה לראות. לא יפה. אני הולך לאצטדיון כדורגל. למה אתה בונה? אני הולך לאצטדיון. טוב, אבל אל תיגע בזה. אבל אני נגיע כאן. שנוכל לעשות. איפה הכדור? אני חלק מהאצטדיון שרואה. אל תקרא לכולם. יאללה מסי! יאללה מסי! איכסה רונלדו! ידעתם? איכסה רונלדו, רק מסי. ידעתם שישראל יכולה להיות שירה? שבוע עולה יותר מ-200 שקל. ו-200 זה 100 ועוד 100. שבוע. בסדר? שמש. יש שם בית מטורף. איפה? הנה. אני הולך עליו. וגם כאן. עזבי, אנחנו מתחסים. אני לא רוצה תמיכה. מעצבנת אותי. גם אותי. את אותנו. עשי לי פקמח. רק לי עושה פקמח. עשי לי פקמח. פקמח. לכי ליד עושה פקמח. הקמח שלך נגמר, אז את לא עושה אותה. אז את לא מכינה אותה שק ולא קמח. היי, דן. יש פה מטוס אחי. לקחת לי Ё-моё, чем так פахнет? Просто דышать невозможно. אתה יודע שאנחנו עושים סרטון, דן. כן, אני יודע. וואי, חברים, מצאנו פה מטוס. אז יאללה, בוא נלך אליו. בוא נטוס לארץ הזאת. אין לנו כוח לארץ הזאת, נכון? מה זה הדבר העיגול הזה? עוד מטוס. יאללה, בוא נטוס באיזה מטוס, כי אין לנו כוח לא, במטוס הזה, כי המטוס הזה לא אמיתי והמטוס הזה כן אמיתי. אני הולך למטוס אליו. קחו, איך תיכנס אליו. תרד. יש שם, אחי, יש שם מדרגות ופשוט מובילות אותך, אחי. מה יש פורטל? פורטל שאני בניתי אותו. כדי שתוכל להיכנס. לא, אבל יש פה תמיד מדרגות רק. מה? אתה יכול להיכנס? כן. יאללה, בואו נעשה. יאללה, תקיף את המטוס תפסירי. אני בניתי את כל זה. תטיס אותו. מה עשית? עשיתי חור. יאללה. תבנה את זה מחדש. טוב, יאללה, בוא נטוס מהארץ הגרועה הזאת. אני לא יכול. למה? כי זה מטוס הרוס. שרוף? הרוס. אז תיקח מטוס אמיתי. תיקח את המטוס הזה. גם. איך אתה יודע? לא זה משחק הזה. מיינקראפט. הנה, גם עשיתי ככה. זה מיינקראפט גרוע.
זה גם לא באמת מיינקראפט. נכון, זה מיינקראפט. זה ממש מסוים. יש לי מיינקראפט בטלוויזיה. בסדר, מה זה אכפת? אמיתי? אמיתי? ברור שאמיתי! הנה, סתכל, גם פה עשיתי חור. למה אתה עושה חור? ואין עוד מטוסים. מהארץ הזאת. אני לא יכולה לצאת בשתיים מטוסים הרוסים ואין לי יותר מטוסים. יש מטוס. אין לי יותר מטוסים. יש מטוס, אבל הוא עולה 100 שקל. וזה מטוס ממש... כמה כסף יש לי? יותר ממה שקלתי הרבה. יש לך 200. אז אתה יכול לקנות לי מפרץ ההרפתקאות. מפרץ ההרפתקאות. לך אליו למפרץ ההרפתקאות. צלם סרט. מה אתה עושה? היי! אבל לך מה אתה עושה? לא יודע. רגע, אנחנו בסרט? אבל יש כאן מטוס. זה לא מטוס. זה מטוס, כן. המטוס הזה לא שרוף. הוא כן. איך אתה יודע? כי החייתי לכם כבר. מה לא זה? המטוס שראיתם זה מטוס בלון, מטוס שיח. חללית אולי תקח. מה זה, מיינקראפט? כן. הנה מטוס. לא אמיתי. זה מיינקראפט טובים. סתם, זה מסוק אחי. איך תיכנס לכאן? אני פשוט עושה חורים. לא, עכשיו אל תעשה יותר, שתוכל לטוס. תעשה כאן. איפה העיגול? עכשיו תתקן את זה, איפה החלק הזה שהיה תתקן את זה בריבועים של העץ. איפה כל הנשקים שלך? יש לך רק את זה? זה לא נשק. הנה כאן נשק מלא. רגע, מה יש? כאן נשקים שלך. זה לא מיינקראפט. כי זה לא מיינקראפט אמיתי. זה מזויף. בסדר, מי אכפת שם מזויף? מי אכפת שזה מזויף? זה לפחות זה מיינקראפט. נכון. אפשר זה לשחק עם זה. נו, אתה בונה? הנה יופי. תיקה. לא תיקנת, אתה צריך לעשות את הגג. חשבתי בזה. היה לי רעיון. עכשיו שים. יש, עכשיו סע, תן גז. אני לא יכול. שתקוע באוויר. סתם עשית את זה בשביל הכיף. הנה, יש שם מסוק. מטוס? זה אוטובוס. יש לך כסף של חול. כן, לך למפרץ. אני הולך למפרץ ההרפתקאות. מפרץ ההרפתקאות. הנה אתה בא. הנה אתה בא. משחק פורטנייט? זה לא פורטנייט, כמה פעמים. תעשה כאן חור. אל תעשה כזה חור, אל תעשה מזה. כאן. כנס. עכשיו כנס. תיכנס, אתה פורץ לכאן. עכשיו תקן. עכשיו מפרץ ההרפתקאות. שלך לנצח! הנה החברה העוזרת שלי הגיעה, את יודעת אתי? איך היא הייתה אתמול? משהו היא! בואי נגעת בזמן, את רואה? אנחנו עשינו עבודה של כל היצירה, עכשיו אני מנקה. זה לא מטוס. הלכת! אולי הלכת! הנה כאן בעד. אתה הלכת! נו! אתה שלי כאן, לא רואה? אתה הלכת, בעיה שלך. זה לא בעיה שלי, זה בעיה שלך.
כן, אני פה במפרץ ההרפתקאות. איפה רבל? אתה סדר! לא רוצים. למה אתה לא רוצה ללכת למטוס? לא הבנתי. כי זה מטוס הרוס. איך אתה יודע את זה? כי כבר הראיתי לכם אותו כמה פעמים. בוא נלך לגלגל ענק. פאר, בוא נלך לגלגל ענק. אפילו לא מסתובב. כן. אפילו שהוא לא מסתובב ואתה רוצה לעלות. זה לא נתקע. זה האצבע קטנה שנתקע. שיש כאן שומרים. תקעת לי את האצבע, אני לא יכול. רכבת הרים! מה, אתה רציני? רכבת הרים! למטה. מה? תרד לרכבת הרים. זה לא רכבת, זה כלום, זה רק כתם. מה זה? רכבת הרים. כואב. תיכנס. אל תהרוס את זה. תיכנע כבר דנו. הגיע זמן. זמנך עבר. שלושה מקומות. למה, מאמי? וויסקי בוא. דן, אולי תבנה בית שלך. הנה העיר הקדושה. עזוב אותנו בשקט. דן, יואו. אולי תיקח כאלה. לא עוזר לך. דן, אולי תיקח כאלה יהלומים. זה לא בשמיים, זה מעל הכוכב הזה. זה לא שם לך כאן. זה לא שם לך כאן. כי זה לא מיינקראפט אמיתי. מי רוצה חכים? הוא נשאר. אבל אתה צריך להגיד לברכה. תלחץ עליו ויש. בית בצד הזה, בצד הזה, אתה רואה כאן? בית עם מלא קומות, כנס. זה בניין, זה לא פל. אבל זה נראה כמו בית הדת. אבל זה בניין. בסדר, בוא נלך לבניין המחובר הזה. זה 4. זה בניין שמחובר לארבע. הבניין הזה נראה יותר וטוב. זה הבניין הזה. טיל. או, בוא נלך למפעל. מפעל של טיל. ייקח לך. אולי. זה חללית, בוא נטוס לחלל. מה, זה באמת חללית? כן. סתום. אבל שאתה הורס חלק, תתקן את הסדר. אתה צריך לתקן אותו ממש. אי אפשר להיכנס אליו. אני יכול... אבל שתדע. כי אתה יודע למה? כי אתה לא במועדון שלי.